שני לוסקי, דוברת ומנהלת קשרי חוץ בארגון Stand With Us. שלום לך. שלום, שלום. שלום, שלום. אז ספרי לנו קודם כל מה מצב הסטודנטים ברחבי העולם שאתם כארגון בקשר איתם. אנחנו יודעים וזה לא סוד שהאנטישמיות עלתה בזמן הקורונה. כן, אז לצערנו האנטישמיות עלתה אה, בתקופה האחרונה בצורה מאוד חריגה. ועל אף שמרבית המדינות כמונו נכנסו לסגר בעקבות מגפת הקורונה והרבה מהאנטישמיות מתרחשת בתוך הקמפוס אנחנו ראינו וחווינו שהאנטישמיות הזו ממשיכה לעלות ברשתות החברתיות הרבה יותר מבעבר וההתמודדות שלהם היא התמודדות יותר קשה כי ברשתות החברתיות כמו שכולנו יודעים נאמרים דברים מאוד קשים, והדברים האלה נחשפים אה, למיליוני צופים ועוקבים, אה, וזה לא נשאר רק בגדר, בגבולות הגזרה של הקמפוס למעשה. יש הבדל בין מדינות שונות? המצב באירופה מול צפון אמריקה למשל? אה, אז בעבר אה, חזינו יותר בהבדלים, אבל אה, נכון להיום ההבדלים האלה כבר כמעט ואינם. אה, למשל בארצות הברית אה, יש... אה, Eh, תופעה הולכת וגדלה של eh, תנועות כמו למשל eh, Black Lives Matter או הקהילות הלהט"ביות eh, שלמעשה מקדמים את האג'נדות שלהם eh, ובמסווה הזה הרבה מהפעילים מקדמים גם eh, אג'נדה eh, אנטי ישראלית ולמעשה אומרים אם אתם רוצים לתמוך eh, בנו אתם גם צריכים לתמוך eh, למעשה באג'נדה האנטי ישראלית ולתמוך בפלסטינים ובמאבק שלהם, וזה הופך להיות משהו שאנחנו רואים across the board, אנחנו רואים את זה גם באירופה וגם בארצות הברית, והגבולות מאוד מטשטשים. תגידי, זה האנטישמיות הישנה והקלאסית, או ש... כלומר, שהקורונה היא רק סיפור, סיפור כיסוי לשנאת יהודים, או שזה משהו אחר? אז לצערי זה רק סיפור כיסוי, האנטישמיות הקלאסית עדיין כאן. כמו שאמרתי גם uh, במענה לשאלתך הקודמת, אנחנו מוצאים כל מיני דרכים uh, שבה מכסים על האנטישמיות, בין אם זה דרך אג'נדות uh, כאלה ואחרות שמקדמות זכויות אחרות, uh, ובין אם זה uh, בשל מגיפת הקורונה. Uh, לצערי, הרבה, בהרבה מהמקומות אנחנו רואים שזה uh, לא תמיד אופנתי להיות uh, אנטי יהודי, אבל זה פוליטיקלי קורקט להיות אנטי ישראלי. <אח> ואנחנו לצערנו נאלצים להתמודד עם התופעה הזאת יותר ויותר. איזה פעילויות אתם עושים כדי לנסות למגר את זה או לסייע לפחות? אז ב-stand with us אנחנו מייצרים הרבה חומרי uh, הסברה למען סטודנטים, תוכניות למען סטודנטים שנותנים להם כלים להתמודד עם אנטישמיות ברשת ובקמפוס, uh, גם uh, באמצעות עצמם וגם... דרכנו באמצעות המחלקה המשפטית, המחלקה הדיגיטלית, מחלקות שפועלות בתוך הקמפוס עם הסטודנטים, אנחנו נותנים להם מענה וקו חם 24/7. מנהלים עבורם גם קמפיינים כשאנחנו רואים שיש תופעות של אנטישמיות בקמפוס מצד צוות הפקולטה, מצד מרצה, פרופסור, או מצד תא כזה או אחר שפעיל בתוך הקמפוס, ומביא למשל דוברים עם אג'נדה מאוד חד צדדית, אנטי ישראלית, אנטי יהודית ואנטישמית בעיקר, אנחנו למעשה מתערבים ומסייעים לסטודנטים להילחם גם על מנת שאותם דוברים לא יגיעו לקמפוס וגם על מנת שאותם מרצים שמתנכלים לאותם סטודנטים ולעיתים אף פוגעים להם בציונים בעצם יובאו כן. לוועדה כזו אחרת או אחרת. אז תגידי לי, אולי ש... לפני סיום, מה הציפייה שלכם ממשלת ישראל? מה היא יכולה לעשות, או שזה באמת לא תחום אחריותה? אז תראה, סטן עודס זה ארגון א-פוליטי אה, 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 ללא mm -hmm. מטרות רווח, שהמטרה שלו זה לחנך אודות ישראל. אנחנו צמחנו מלמטה למעלה אה, באמצעות אה, חבר'ה צעירים שמובילים את התנועה הזו, ועושים בשטח דברים שארגון ממשלתי, משרד ממשלתי לא יכול לעשות. Uh, בגלל שאנחנו uh, לא תלויים ובלתי תלויים, יש, ב, יש בנו uh, הרבה יותר אמון למעשה שאנחנו מקדמים מטרות שהן עובדתיות, זאת אומרת מטרות בשטח שהן לא מוטות uh, לא לימין ולא לשמאל. המטרה שלנו היא באמת לבוא ולחשוף את העובדות בשטח ושאחר כך כל אחד יקבל את ההחלטה שלו וזה הרבה מהדברים האלה ארגון ממשלתי באף מדינה, ולא רק בישראל, כן. לא יכול לעשות, וזה המקום שלנו להיכנס ולסיים. אני מאוד מודה לך, שני לוסקי לוי, דוברת מנהלת קשרי חוץ בסטנדוויזאז. תודה. תודה לכם. זהו, ועד כדי... כאן...